משהו, מה אתה חושב על המשחק היום בערב? אני חושב שזה משחק שאמור להישמע לשני צדדים. אני לא חושב שביתר לא מוכנה למשחק. אם ביתר לא הייתה מוכנה למשחק, אני חושב שביתר הייתה צריכה להתאמן כל השבוע. היה לנו קצת בעיות עם שמעון גרשון ואריק בנאדו, קצת פצועים, אבל בסדר גמור, יש לנו סגל רחב, חזק, ואנחנו מקווים לעשות את התוצאות של ביתר. מזרחי, בתור אחד שהיה שחקן ביתר ומאמן ביתר בעונה שעברה ועבר את הדברים האלה, מה אתה חושב? אני יכול להגיד לשומי דבר אחד, אם אתה רוצה להצליח בביתר, אתה חייב לבנות על שחקני בית מקומיים, או שעל שחקני בית שהם לא מקומיים. למשל, יש גם שחקנים שהם מקומיים, אבל הם לא מהבית. לא יודע מה אמרתי עכשיו, אבל העיקר שיהיה לו מזל. Fernandez, what do you think about the game today? You know, the game in Israël, leur fils était Barak Izaki, Bronchien et Kamel Anjom, le roi. Et nous peut-être Mikano, le Klalosh, Kaal, de Spurzola, Benzoma, Benzunu, Kushala Urtak, Zubinen Klalosh, la Kaal, je viens d'Orton, je suis Putnik, Baba Cheli, Michel Spartel. מודי ברון, מה דעתך על המשחק היום? מה אתה חושב שיהיה לנו? אני חושב שהמשחק היום יכול להישמע לארבע צדדים. למשל, יכול להיות יום טוב של הניימה, מנגד גם קאלה יכול לדבר את דברו. כמו שברק יצחקי ואסולין נראים העונה, לא הייתי כל כך בונה על מפגש נטול שערים, אבל הכי חשוב זה דבר אחד, דיסקונט. ומה אתה חושב שלמה שר? תראה, מה שקרה היום במשחק זה כזה דבר. הגיע שני שחקנים, אחד פביון ג'וניור ואחד רומוליו. אני שואל את שום ואת גיא לוזון, מה אתם מביאים שחקנים כאלה לארץ? יש לכם את ברק יצחקי, יש לכם את אלי אוחנה שהוא שחקן כל כך מוכשר. הוא יכול לתת גולים מחצי מצב, מה שאומרים. גם שומי אני די זוהם עליו, כי אני אומר לו, שום, אתה צריך להביא שחקן שהוא, אם כבר מביאים זרים, אז מביאים זרים טובים מסומליה, שיתנו את הנשמה בשביל פת לחם. יש לך סנדוויץ'?